אנחנו בלב ליבה של העיר בית שמש, במרכזי המסחר. העיר בית שמש היא קודם כל מקום נפלא באמצע הדרך בין ירושלים לתל אביב, מקום גיאוגרפי נפלא. החום הפנימי של האנשים, הלב של הציבור פה, מדהים. עיר משפחתית, יש לנו תושבים מכל המגזרים, ציבור חילוני, ציבור דתי-לאומי, ציבור חרדי כזה, ציבור חרדי אחר, יש לנו פה את כולם, והפסיפס הזה, אנחנו צריכים לשמור ולעשות הכל כדי שהוא יישאר, כי זה המיוחדות של העיר שלנו. אם הפסיפס הזה יישמר, יש לעיר עתיד נפלא ונהדר ומקסים. עכשיו, איך הוא יישמר? זאת העבודה. זאת העבודה שלי כראש עיר, ביחד עם חבריי, להשכיל ולשמור על הגיוון הזה, ולתת לכולם, לתת לכולם את הכיף ואת ההרגשה שזה המקום שכיף לחיות בו. אם יש ציבור חילוני שגר פה והוא רוצה לראות את דור ההמשך גר פה, איך אנחנו דואגים לו לדיור שטוב לו להיות פה? ציבור דתי-לאומי, אותו דבר. איך הציבור הדתי-לאומי ממשיך לגור פה בדור ההמשך שלו, כשהוא רוצה לראות אולפנות ותנועות נוער ואריאל ובני עקיבא? הציבור החרדי כנ"ל, רוצה את הצרכים שלו. כל הצרכים שניתנים לציבור מסוים הם לא על חשבון ציבור אחר. שיהיה לך הרבה הרבה הצלחה, ומקווה שיהיה קצת שינוי בעיר הזאת. עזרת השם, את זוכרת, ב-31 לעשירי, שמואל גרינברג, זה הפתק הצהוב. איפה אתה, על כל החוצות העיר אתה מופיע, איך לא נזכור. תודה רבה. הייתי בעיר 10 שנים סגן ראש עיר. בתפקידיי הקודמים אני עשיתי הרבה הרבה דברים שהם לא סקטוריאליים, הם בכלל המגזרים. אם זה משרדי ממשלה שהבאנו לעיר כאן, משרד הרישוי, רשות המיסים, הרחבת משרד הפנים, ביטוח לאומי, משרד הקליטה, כל הדברים האלה הבאנו לעיר כדי שהתושבים לא ייסעו. הם לא לציבור חרדי, הם לא לציבור חילוני, הם לכולם, הם לכל הציבורים. זה לא להיות סקטוריאלי. וככזה אני אמשיך לדאוג גם כמה שעשיתי בעבר, וביתר שאת בתפקידי כראש עיר. אל תסתכלו אף פעם מאיזה מגזר מגיע המועמד. תסתכלו מה הוא יודע לתת לכם, מה הוא יכול לעשות עבורכם, איך הוא ישרת אתכם. ומי שישרת אתכם הכי נכון, הכי טוב, וינהל את העיר במקצועיות הכי טובה, הוא האיש שאתם צריכים לבחור בו. אל תבחרו בי כי אני חרדי או לא חרדי. ואני רוצה להגיד לך שהעיר סבלה ב5 שנים האחרונות מניהול גרוע ביותר, מניהול כושל. 20 בכירים בעירייה פרשו והתפטרו מעבודתם. 3 מנכ"לים התחלפו, 3 ראשי מנהל חינוך התחלפו, 2 ראשי מנהל תפעול, 2 מהנדסי עיר. זה נורמלי שבתקופה כזאת מתחלפים כל כך הרבה? מנכ"ל לוקח לו ללמוד את העירייה שנה, נשאר לו עוד 0.5 שנה לעבוד, אחרי זה בא אחריו. איך אפשר להרים פרויקטים ככה? איך אפשר לנהל עיר ככה? לא עיר ולא עירייה. אז את כל הדברים האלה אני הולך לשנות ולהביא אנשי מקצוע טובים. אני גם יודע שאני לא יודע הכל, ולצורך כך אני אקח לצידי אנשי מקצוע ואנשי ניהול טובים. ואני מסתכל על אנשי מקצוע ואנשי ניהול פרופר, לא מעניין אותי אם חרדים או לא חרדים, גברים, נשים, חרדים ושאינם. מי שתותח יצטרף אליי לצוות ויבוא איתי ביחד להצעיד את העיר בשביל התושבים, בשביל תושבי בית שמש, שהיא עיר אהובה על כולנו. נרים אותה למעלה, זה עיר שהולכת להיות ב5ייה הראשונה בישראל. העיר הזאת הולכת להגיע ל-350,000 תושבים ול-500,000 תושבים. העיר צריכה להיות מנוהלת, המרחב הציבורי והסדר הציבורי צריך להישמר. ואם יש גורמים שמקצינים בהתנהגות שלהם, ובשכונה כזאת או שכונה אחרת אי אפשר להסתובב, אי אפשר להתנהל כי יש פחד, יש משטרת ישראל שהמסר שהיא תקבל ממני כראש עיר, אין פשרות באכיפה ושמירת החוק ושמירת הסדר ציבורי. התפקיד הוא של המשטרה, אבל השאלה מה המסר שהיא מקבלת מעירייה. ואם בא ראש עיר ואומר לעירייה, למשטרה, תשמרו על הסדר, תעשו סדר שיהיה שם הכל בצורה הכי טובה, בלי פשרות, ואכיפה, כולל כתבי אישום, כולל כל מה שצריך להיות, אם זה יישמר ואם זה האמירה שתאמר, אני חושב שיהיה פה עתיד טוב יותר. ככה אפעל בעזרת השם לאחר שאבחר. לגבי התרבות בבית שמש, אני מקבל פניות חוזרות ונשנות מכל הציבורים שאין מספיק תרבות, שהכספים והמשאבים המופנים לתרבות הם דלים ומעטים. אז נכון, יש פה היכל תרבות שנחנך בקדנציה האחרונה, הוא נבנה אגב בקדנציה הקודמת על ידי ראש העיר משה אבוטבול ושלום אדרי מהליכוד, שניהם עבדו ועמלו לבנות אותו, והיה קצת יותר מופעי תרבות, אבל תרבות במובן הרחב של המילה אין בו מספיק, אין השקעה. פנו אליי למשל קומונרים בעבר מבני עקיבא ומאריאל ומעזרה, שהם רוצים קצת משאבים לתרבות לעשות בפעילות הנוער, לא היה מאיפה לתת. ואם זרקו להם, זרקו להם כספים בודדים, שקלים בודדים. לגבי הצעירים ודור ההמשך של העיר, עלינו מוטלת החובה לעשות הכל כדי שיהיה להם טוב, שהם יראו פה את ההמשך שלהם
ויגורו פה, ועלינו חובה לטפח את הסיפור של הדיור לגביהם, עלינו החובה לטפח את התרבות ואת התעסוקה, שמה שקורה היום, יוצאים שעה לתל אביב, שעה חזור, כל אחד משנתיים בדרך, אם זה לירושלים, לתל אביב, לפתח תקווה, למה אין לנו מקומות תעסוקה פה? כל זה הולך להשתנות בעזרת השם, תעסוקה, דיור, חינוך, תרבות, תשתיות, ניקיון, כל הדברים האלה הולכים להיות בגולת הכותרת שלי, אבל מעל הכל, ניהול נכון ושירות לתושב. חג הסוכות הוא חג שנוטלים בו את ארבעת המינים. ארבעת המינים יש בהם, באחד יש טעם וריח, בשני אין טעם וריח, באחד יש טעם ואין ריח, ברביעי יש ריח ואין טעם. אנחנו מאגדים את כל המינים ביחד ומראים שאת כל הדברים אפשר, את כל הצדדים, את כל האנשים אפשר לקחת ביחד ולגור באחד.